עיצוב גינות יוקרה. בניגוד לתכנון ועיצוב גינות רגילות, גינות יוקרה דורשות הקמת תשתית של מים וחשמל, ולכן כדאי לסיים את תכנון הגינה כבר בשלבי שיפוץ הבית. בנוסף לצמחים, יש אביזרים ואלמנטים שיכולים לשדרג את הגינה ולהפוך אותה לגינת יוקרה. לדוגמה, תאורת לד. הוספת אלמנטים בשילוב מים ייתנו לגינה מראה יוקרתי ואלגנטי. אלמנט נוסף הוא חיפוי, שיוצר מראה מגוון לקרקע ומונע צמיחת עשבים. עכשיו כל מה שנשאר זה רק לבחור את הדרך שבה גם הגינה שלכם תהפוך ליוקרתית.